can't change, that everything will always change. But we'll remember this as it is today in time. We both know you won't be mine. Between you and me, writing our history and creating our memories, defining our memories as the difference between you and me, writing our history. הרבה שאלו אותי לגבי אקווריום, איך מורידים את זה? שעושים למישהי אקווריום, נצנצים בפנים, וכל מיני קשקושים וקשקושים. העניין הוא כן, אנחנו צריכות לשייף ולחפור ללקוחה ולהוציא את זה. עכשיו, לא כל לקוחה מסכימה לחפירות האלו, כי סך הכל אתם גם מחממות לתציפורן. סליחה, אז אני מפעילה לחץ בהתחלה, החלק העליון, לוחצת בצורה כזאת, ממש לוחצת, ואת החלק שאני כבר מתחילה לקבל ולראות יותר את הגליטרים, אני עושה את זה יותר בריפוף ובעדינות. ואז אני לא מפעילה עליה לחץ, וזה פחות שורף לה. אבל מי שעושה אקווריום, זה באמת דבר מדהים. פעם לפני שנים, אלו באמת היו הקישוטים שלנו, כי לא היה את הג'לים. וזה פשוט מראה מדהים, זה גם עמיד, זה לא זז, זה לא מתקלף, וזה מחזיק מעמד. העבודה שעשיתי כאן, העליתי סרטון על זה, ועכשיו היא כבר חזרה למילוי. אז אני בעצם רציתי פה להראות לכם קטע מאוד קצר, רק איך משייפים ומוציאים אקווריום בצורה הזאת. אתם רואות? כבר נקי. בעצם מה שחם לה זה רק פה למעלה, כאן זה כבר פחות, כי זה הקצה החופשי. אתם רואות? ניקיון כללי. אנחנו נעבור ליד השנייה, בדיוק אותו דבר. תרפי מאמי, תרפי. זה בעצם להגזל. ואת הלאגג'ל אין שום בעיה להסיר. ואת האקווריום שעשיתי באמה ובקמיצה בדיוק באותה דרך. ושוב, אני מפעילה לחץ רק פה, רק החלק העליון שיש עליו בעצם את הטופ, שכבה
של האקריל שבעצם היא באה מעל האקווריום, כשאני מתחילה להרגיש את הקרקעית יותר והבלינג יוצאים לי החוצה, אז תשמעו אפילו לפי המכונה, ממש בעדינות אני עושה ככה למעלה על מנת לא לחמם לה את הציפורן. אתם רואות בעדינות ולא ממשיכה לחפור חזק, וככה לא יצא מצב שהלקוחה לא מסוגלת יותר לאקווריום. עכשיו אני אגיד לכם את האמת, יש לקוחות שמוכנות לסבול גם את זה. אתן רואות, הלקוחה לא מקוותת עכשיו את היד, אז היא יכולה לסבול את האקווריום. אבל יש לי גם לקוחה שהיא לא מסוגלת, היא הייתה בהתחלה עושה את האקווריום והייתה מאוד נהנית ממנו, ואז יום אחד היא הגיעה למילוי והיא אמרה לי, תקשיבי רחלי, אני לא עומדת בזה יותר באקווריום, אנחנו נעשה דברים אחרים. זאת אומרת, יש לקוחות שכן יכולות עם כל מה שאני עושה כרגע ולוחצת, ויש כאלו שלא. זו למשל לקוחה שכן יכולה, ואני עושה לה מדי פעם. וקלנית שאתן מכירות אותה מהערוץ, מי שעוקבת אחריי, היא כן ומאוד אוהבת אקווריום. איריס, מי שעוקבת אחריי, גם לקוחה שאוהבת הרבה קישוטים והרבה אקווריום. אז יש ויש. זאת אומרת, אל תרגישו שאתן לא בסדר אם מישהי אומרת לכם שזה שורף לה. רגע. זו הדרך הנכונה להוציא אבן ולא לשייף, כמו שראיתם מקודם שהוצאתי אבן באבנים ביד השנייה גם, כי זה פשוט הורס את השינון של הראש קרבל. הדרך הנכונה באמת לקחת סבתית, אבל לפעמים אני מתעצלת ואני עובדת מהר ולא בא לי לעשות הפסקה לשום דבר, אז אני עושה את זה בצורה הזאת. אבל בגלל שאני מצלמת לכם סרטון, אז אני רוצה שזה יהיה כמו שצריך כשאתם תעשו את זה. אז הנה הציפורן האחרונה ואני כבר מסיימת. פה אני מפעילה לחץ, אבל אני גם מחזיקה אותה פה חזק שהיא לא תרגיש את הרעד. אתן רואות? והנה אני כבר מרגישה את השכבה התחתונה, גם פה אני אפעיל טיפה, ואז יותר בקלילות, יותר בעדינות. אני עובדת עם הראש קרבייד קרחת אגס, איתו אני מוציאה גם את הלק ג'ל, גם את האקווריום, הכל. כשלקוחה חוזרת למילוי אני מוציאה הכל, לא צריכה לעבור פה כל כך, כי כמו שאתן רואות הצמיחה שקופה, אין לי מה לעבור, זה רק טיפה לדחוף לה את האור ולסדר לה. אז הראש הזה מתאים לי בול לעבודה שלי, איתו בעצם אני מורידה את הכל. עכשיו אם קורה מצב של הלקוחה פתאום זה חם, טיפ אחרון שלי לעבודה באקווריום, פשוט חם לה, תגידו לה אוקיי, הפסקה, אני אעבור לציפורן הבאה, ואז גם בצורה פסיכולוגית זה מקל עליה, כי הציפורן התחממה לה והיא לא מסוגלת לסבול, זה קצת שורף לה. פשוט לעבור ציפורן, להמשיך הלאה ואחר כך לחזור אליה, אז היא תוכל לקבל את השיופים שלכם. זה סרטון הפעם קצר, קולע, כמו שצריך, כדי להראות לכם באמת איך מסירים אקווריום בדרך קלה. היו הרבה שאומרות לי, איך את יכולה להסיר אקווריום? אי אפשר לעשות את זה. אז כן, כן אפשר לעשות את זה. הייתה מישהי גם שכתבה לי באחת התגובות, הרבה יותר גרוע, היא אמרה לי שהיא למדה, פשוט שמי שלימדה אותה אמרה לה, שלא עושים היום אקווריום, זה ישן, לא משתמשים בזה, ואי אפשר לשייף את זה כי צריך להחליף ציפורן. אז הנה, כן, אני הורדתי ללקוחה שלי את הלק ג'ל ואת אקווריום, ומה שנשאר לי עכשיו זה קצת טיפה לעצב אותם, אני לא הרבה משקיעה, לדחוף את האור, וזהו, והיא מוכנה למילוי. הזמן שצפיתם בסרטון זה הזמן שלקח לי להסיר לה. אתן ראיתן, עשיתי את הכל ביחד, בלי הפסקה, בלי שום דבר. אז זהו, חמודות שלי, תודה שצפיתן. אני מקווה שעזרתי לכן גם בסרטון הזה, ונתראה בסרטון הבא.
How you used to say the future's all